זהו, אז חברים, אנחנו ככה לקראת הסוף, שיר אחרון למעגל הזה. ככה אנחנו נכנסים לתוך יום הכיפורים, אני מה זה מברך אותנו באמת, שיהיה לנו יום משמעותי, לא משנה מה אנחנו בוחרים לעשות בו. זה יום מאוד חזק שכולם, רוב האנשים או כמות מסוימת, רבה, צמים, זה ממש יוצר שיפט אנרגטי. אז אמן שיהיה לנו משמעותי ושננקה את עצמנו, שנבוא נקיים לשנה חדשה, שנוכל לשבת בסוכה, בריאים, בגוף, בלב, בתאים. הרפואה מתחילה בלב. האם הלב שלי באמת נקי? ואם יש משהו שלא נקי, זה חלק מהדרך. בואו נראה איך אני מנקה. ובורא עולם מקשיב ועוזר לנו בכל רגע שנרצה. רק לבקש את הניקיון, את הריפוי. שלנו
שאני אוהב מחול נקי סולח הלב שלי מרפא את עצמו הלב שלי שלי מרפא את עצמו הלב שלי אוהב